אני הולכת לעשות לכם סרטון לק מגניב, יפה וקל מאוד להכנה, ואני הולכת לעשות לסרטונים לא מגניבים, ואתם תראו שהלקים יהיו ממש יפים, ואני מקווה שתהנו ותעשו לייקים, וגם לפעמים יהיו בתוכנית גם אורחים טוב, איתם אני אראה לכם את הלקים שלי. באמת זה היה כל הלקים שלי, אבל אני לא צריכה את כולם. טוב, בעיקרון מה שצריך מפה זה לבחור לק בסיסי לציפורן, שיהיה הבסיס. אוקיי, אז אני רוצה לבחור בלבן. לבן, זה קשקשתי, אז סליחה. מספר 70 מחברה מאוד מוכרת, מי שלא מכיר, אני כבר אומרת, היא מאוד מוכרת. אוקיי, לבן הבסיס. יודעים איך זה לא לבן? עזבו. כחול, הכי מתאים. כחול כזה. מספר 101. עכשיו צריך לבחור לק מאוד, שמתאים כאילו מאוד לצבע הזה. משהו כזה יפה, מגניב, זוהר. אז אני אבחר את זה. אני אישית קוראת לזה ורוד ברבי, כי זה כזה ברביות כזה. מספר 109, אני אומרת שתרשמו באיזה פנקס. 109 ו101. טוב, עכשיו נתחיל עם הלק הבסיסי. אני הולכת למרוח אותו על הלק, ואחר כך תראו מה עושים. ושכחתי עוד דבר. צריך חתיכה שיש בה מלא כאלה, חתיכה של נייר כסף, יש בה מלא קימותים. אחרת בלי קימותים האלה זה לא יעבוד. תראו, אם אני אעשה את זה ככה, נייר כסף חלק על הקייס. צריך עם קימותים. אוקיי, אני מתחילה למרוח את הלק הכחול. ביי. ככה. עכשיו אני לוקחת את הוורוד ואת נייר הכסף, אני אקח את הלק ואתחיל למרוח אותו. רק שנייה, תרצו. אני משתדלת שתוכלו לראות איך אני עושה את זה. אני ממש ככה. שכחתי, צריך לבחור עוד צבע, אז אני אבחר ירוק. טוב, תקעו, אני כבר מוכרת. ביי. ככה. אוקיי, ואז לוקחים את זה. ככה. ושמים על הציפורניים. כאילו ככה, אבל אני לא יכולה לראות לכם את זה, אז שנייה. ככה. עכשיו אני הולכת לעשות את זה בכל האצבעות, למרות שלא מרחתי יפה, אבל לא נורא. זה מה שיוצא בעיקרון. יוצא הנקודות האלה שיש לי על האצבעות, שאחר כך מנקים את זה. עכשיו לוקחים את הנייר, ואז מורחים את זה את הלק הירוק, דקה אני פותחת אותו. ככה. ואז מורחים דקה. אוקיי. ככה זה נראה. כשזה אמור להיות נקי. זה מגניב ברמות. זה יפה ברמות וזה קל מאוד. פשוט לוקחים את הדבר הזה ומדביקים ככה. ומציעים
לא ציפורניים, ככה, ככה, וככה, וזה נורא יפה. זה נראה כמו מישהו שהתיז מים צבעוניים על בסיס כחול, כל כך יפה. בקיצור, מה שאני אומרת, אתם יכולים כאילו, אוי, לא ראיתי לכם את המספר שהיה כזה. לא כתוב כאן. לא נורא. אז זהו.